לאדוני ראש הממשלה בנימין נתניהו. שלום לך, רינה. אני חושב שחשוב שהציבור בישראל שבאמת רוצה שנמשיך להוביל את מדינת ישראל ייתן לנו את התמיכה. מר בנימין נתניהו, הרצוג במהלך כל הקמפיין קרא לך לבוא לעימות מולו. האם היום אתה מוכן לומר שאתה מסכים ללכת לעימות כזה? את יכולה לשאול אותי כל שאלה שאת רוצה, ביטחונית, כלכלית, חברתית. אני שואלת האם אתה מוכן לבוא מחר לאולפן חדשות ערוץ 2. יש לך הצעות מקוריות, אנחנו נשקול את זה אחרי התוכנית. תודה, רינה. אבל כיוון שעימות אתה אולי לא רוצה, אבל כיוון שחבר הכנסת הרצוג נמצא כאן, אולי אתה רוצה להפנות אליו שאלה? או שמה אני אפנה אליו שאלה. ביטחון ישראל יקר לנו יותר מכל דבר אחר, ואנחנו ידענו לשמור עליו וידע לשמור עליו. את ירושלים, מי ששם את ירושלים על המוקד. מי שהעלה אותה, כשאף אחד לא מדבר על חלוקתה, זה בנימין נתניהו. הוא שם אותה בכל בחירות, והוא הופך אותה לשיח בינלאומי מיותר. אני אשמור על נתניהו מאוחדת, מלוכדת בריבונות ישראל. ואני שואל את ראש הממשלה נתניהו, האם אתה מוכן לקבל את העיקרון שראש המפלגה הגדולה ביותר ירכיב את הממשלה? תודה רבה. אבל חשוב לומר, מדוע 6 שנים הוא לא עסק בדיור. חבר הכנסת הרצוג, תודה רבה.